אני לא כל כך אספר לכם מה אני עושה, אני במקום זה החלטתי לבחור כמה סיפורים מהקריירה המאוד מוזרה שלי, שקשורים לסרנדיפיטי, שזו מילה ממש ממש יפה, וגם לא ברור בדיוק מה היא אומרת, כשאתה מחפש בגוגל אז יש איזה 4,000 הסברים, אבל כמו שנטלי אמרה, זה מין להיתקל במזל. אז אני אדבר קצת על כל מיני מקומות שבהם נתקלתי במזל, או שמזל הפתיע אותי בלי שהתכוונתי. אז הסיפור הראשון הוא סיפור על איך התקבלתי לעבוד בגוגל. זה סיפור מאוד מאוד מרתק. עבדתי לפני 8-9 שנים עבדתי בהייטק, ובעיקרון היה לי ממש טוב, אבל בתכלס חרה מבפנים. לא כל כך אהבתי את מה שאני עושה, למרות ששילמו לי די טוב, כי זה הייטק בכל זאת. ויום אחד ישבתי שם בישיבת מהנדסים, אני מהנדס בעברי, והסתכלתי על ה-VPRND, שהוא כאילו, זה המהנדס הכי בכיר שיש בחברה. לפעמים קוראים לו CTO, לפעמים VPRND, הוא אחראי על כל הפיתוח ומחקר. ואני זוכר כאילו שאני יושב שם בשולחן, והוא עומד עם הווסט, עם הסוודר ווסט שלו, ממש כמו בקלישאות של VPRND, והוא מדבר, והוא מדבר, והוא איש מאוד מאוד חכם, ואני בדרך כלל מאוד מרוכז בישיבות, אבל איבדתי ריכוז, כי פתאום הבנתי שאם אני אעבוד ממש ממש קשה, אז אני אצליח להיות מישהו תחתיו, ואם אני אעבוד ממש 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 קשה, אני אצליח להיות הוא. והבנתי שאני לא רוצה להיות הוא. לא בגללו ספציפית, אלא פשוט זה לא מה שאני רוצה לעשות בחיים האלה. חלק מהסיבה הייתה שעבדתי בחברת הייטק מהסוג היותר קשוח. עבדנו על הארדוור, מוצרים כאלה לטלוויזיה. אם אתם מכירים פוז ב-VOD, אז זו חברה שהם היו מהראשונים שכאילו הצליחו לעשות פוז ב-VOD שלכם. אבל מה שזה אומר, זה אומר הרבה נסיעות לפגוש חברות כביכול מעניינות, AT&T, וורנר, קומקאסט, חברות עצומות, בסוף זה כמו ההוט של ארצות הברית. אז אם הוט זה קורפורייט, שמה זה יוג' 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 קורפורייט, חליפות, דיבור מאוד איטי, כבד, מצגות של שעות שלא אומרות שום דבר, לא יכולתי יותר. עכשיו באותו זמן מה שקרה זה שהחבר'ה בגוגל ובפייסבוק ובאינסטגרם זה, הם עשו חיים משוגעים, ואני כזה פזלתי ואמרתי, אני רוצה להיות איפה שהחבר'ה עם הכפכפים והסוואטשרט כאילו מגיעים, וכולם אומרים לה, יו, איזה אדירים אתם, במקום להיות עם הזקנים השמרנים, שלהם עד היום יש יותר כסף אגב. ואז אמרתי, טוב, אני חייב למצוא עבודה כפרודקט מנג'ר או משהו כזה באיזושהי חברת אינטרנט, אבל לא היה לי שום דבר מהדברים שצריך כדי להתקבל לעבוד בחברת אינטרנט כפרודקט מנג'ר, כי לא הבנתי שום דבר באינטרנט, הבנתי כל מה שצריך בחומרה. אז הסתכלתי בדרישות, ואתם מכירים שיש דרישות עבודה, ואז אתה אומר, טוב, יש לי רק חצי, אבל זה בסדר כי הם סתם רשמו שם מלא, אז לא היה לי שום דבר. לא ידעתי כלום על SEO, שום דבר על גוגל, שום דבר על מנוי החיפוש, כלום, לא ידעתי כלום. חבר שלי ערן, ישב איתי לקפה, סיפרתי לו שאני מסכן, הוא אמר לי, אל תדאג, אני עובד בגוגל, חצי מהדרך להתקבל בגוגל זה שחבר שלך ממליץ עליך, יש לי בדיוק משרה בשבילך, כך תתאמן על זה. 3 שבועות התאמנתי מאוד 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 קשה, קראתי את כל הספרים, מזל שיש את גוגל, אז חיפשתי בגוגל, מצאתי הרבה דברים איך ללמוד, וממש התכוננתי לרעיון הזה, ועדיין הרגשתי שזה לא יהיה מספיק טוב. אז אמרתי, טוב, אני חייב להפיל אותם מהרגליים ברעיון הזה, גם אם יהיה בישיבה, להפיל אותם מהכיסא, ואני חייב לבוא עם איזה משהו מטורף מהעולם שלי, שאני מכיר. אז חשבתי, היו הרבה לילות לבנים כאלה של לימודים, בסוף הגעתי לרעיון שבו אני אעשה צמיד לסבתא שלי, שכשהיא מאבדת את הדרך הביתה, היא תוכל להגיד לצמיד, מה זה, מה קורה פה, איפה אני או משהו כזה, והצמיד יגיד לסבתא נינה, לך ישר, לך ימינה, לך קדימה. זה ישתמש בכל מיני טכנולוגיות שכבר אז היו קיימות, כמו, אתם יודעים, voice to whatever, ו-GPS, וגוגל מפס, וכל מיני דברים כאלה, ואני אחבר את זה עם כל הפרוטוקולים ביחד לגוגל, וגוגל עוד לא עשתה חומרה, כי זה היה רגע לפני שהם הוציאו את אנדרואיד, זה היה רגע לפני שסירי יצאה. זאת אומרת, אני הייתי בטוח שאני איזה גאון, אבל בינתיים בסיליקון ואלי כולם כבר תכף הוציאו את זה שלהם ועשו מזה מיליונים. בכל אופן, מילאתי מחברת שלמה בסרטוטים של איך הרעיון הזה יעבוד. ממש, מחברת שלמה עם דרישות ועם זה ועם הסרטוטים, והייתי בטוח שאני אפיל אותם מהכיסא.
אחרי באמת שלושה ימים אחרונים של שינון של איך מנוע חיפוש מקדם אתרים וכל מיני דברים כאלה, אני מוכן לרעיון, מתקשר לערן, אומר לו, יאללה, let's do it, אני שולח לך את הקורות חיים, אז הוא אמר לי, הנה הלינק, בלינק הזה אתה מכניס את הקורות חיים, ואז תשלח לי את האקספט ואני שולח את ההמלצה. נכנס ללינק, זה לא עובד, זה לא עובד, זה לא עובד, מתקשר לערן, ערן, אני לא ישנתי שלושה שבועות, שלח לי את הלינק הנכון. טוב, אני חוזר אליך. אחרי 10 דקות הוא חוזר אליי, תקשיב, דיברתי עם החבר'ה, הלינק שבור כי מצאו מישהו שיעשה את זה כבר לפני חצי שנה והמשרה הזאת לא רלוונטית, אז ביי. בגלל שחייתי גם ככה בסרט שאני אתקבל לגוגל, אז עשיתי מה שעושים בסרטים, מה עושים בסרטים במקרה הזה? לא, מה עושים בסרטים יותר אמיתיים? שותים אלכוהול, נכון? אז שתיתי מלא אלכוהול, שתיתי מלא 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 עד שנרדמתי ככה גמור על המיטה, ואז בבוקר, אני זוכר מהאפיפיות, אני לא יודע איזה מילה, איך אומרים, אולי כמו סרנדיפיטי, יש איזה מילה שאף אחד לא מכיר, מילה כזאת שהכל מאורפל, אני רואה מרחוק את המחברת הזאת, ואני אומר, פאק גוגל ופאק זה, אני יכול כאילו עם המחברת הזאת אולי ללכת לפתוח סטארט-אפ. וידה ידה ידה, שלושה חודשים אחרי זה, פתחתי סטארט-אפ עם שני שותפים אחרים, זה לא היה קל כמו שזה נשמע, אבל זה הכל היה בזכות זה שגוגל לא קיבלו אותי לעבוד, אז זה שקר כמובן, לא התקבלתי מעולם, הם אפילו לא יודעים שרציתי. חסכתי לעצמי את המבוכה של אתה לא מתאים, ביי. אבל זה סוג של סרנדיפיטי, או סרנדיפיטי כמו שאני תופס אותה, ואתם תבינו את זה גם מהסיפורים האחרים. גוגל אגב, זה מקום שדי נחמד למצוא בו סרנדיפיטי, למשל עם האוטו-קומפליט שלהם, כי כשאתם עושים כל מיני דברים בגוגל, הוא משלים לכם אותם לבד, ויכול להיות שרציתם לחפש משהו אחד, אתם תתקלו במשהו אחר הרבה הרבה יותר מעניין. אז אוטו-קומפליט זה משהו שמאוד כיף לשחק איתו עם סרנדיפיטי. הסיפור השני על התמכרות כבדה שהייתה לי, ואיך בעצם היא עשתה לי בית ספר. אז באותו סטארט-אפ התחלתי לתכנת, תכנתי את האפליקציות ל-iOS, זאת אומרת לאייפד ולטלפון. עכשיו, סיפרתי לכם שהייתי מהנדס, אבל מתכנת לא הייתי, אז הייתי צריך ללמוד, והאמת היא שכשיש לכם מטרה מאוד חשובה, כמו או שאני אעשה את זה, או שאני חוזר להיות משהו שאני שונא, זה יותר קל ללמוד דברים. אז למדתי לתכנת ל-iOS, וקיבלנו כסף, וידה, ידה, ידה, מהצמיד המתוק שרציתי לעשות לסבתא שלי, איכשהו מכל מיני משהו שבסטארט-אפ קוראים לזה פיבוט, הגענו למשהו מאוד רחוק ומאוד מאוד מאוד שונה מצמיד לסבתא שלי, הגענו לאיזושהי אפליקציה שבה אתה מסתכל על יוטיובים, והיוטיובים הבאים הם מותאמים לפי הטעם שלך. אז אם אתה אוהב חתולים, אתה תראה מלא וידאוים של חתולים, אתה אוהב דוקומנטרי, אתה תראה דוקומנטרי, וככה כל אחד יכול לטייל בזה שעות. למה שאני ארצה שתטיילו בזה שעות? כי מה שסטארט-אפים תמיד לא אומרים בכל רם, אבל מתכוונים לזה, ואתם יודעים את זה, זה שככל שאתם תבהו באפליקציות שלהם יותר זמן, יהיה להם יותר קל לגייס כסף עם משקיעים. אז גם אני רציתי שאתם תבהו באפליקציה שלי כמה שיותר זמן, ותסתכלו על היוטיוב, וככה תהיו כאילו שדי זומבים, תהפכו להיות מובטלים, לא אכפת לי כאילו, רק העיקר שתמשיכו להסתכל. וכדי לעשות את זה, הלכתי לסדנה, שאני לא אזכיר את שמה, כי אני מאוד מעריך את הבחור שמעביר אותה, אבל זו סדנה שהמטרה שלה היא לגרום לאנשים לאהוב יותר את האפליקציה שלך ולהשתמש בהם, להשתמש בה יותר. והסדנה הזאת עוברת בכל העולם, והוא מעביר אותה, אני לא יודע, כבר לפחות 5 שנים, 6 שנים, הוא גם הוציא ספר מאוד מפורסם, לא חשוב שם הספר שוב, לא חשוב שם הבן אדם, הוא באמת איש טוב, אבל אני חושב שעל הדרך הוא עושה משהו לא כל כך טוב, אולי בלי להתכוון, שזה לגרום ליותר אנשים להיות זומבים. כשישבתי בסדנה הזו, אז אני זוכר שהוא נתן לנו, זה היה מין, כאילו, הוא מרצה והוא מסביר לך את התהליכים הפסיכולוגיים, איך לגרום לאנשים להמשיך להשתמש באפליקציה. ואתה כאילו מרייר, "Oh my God, אני הולך לכולם להשתמש באפליקציה לי עוד ועוד זמן, אנחנו הולכים להיות מיליונרים." באותו זמן, כל האחרים בחדר חושבים בדיוק את אותה מחשבה, אז כמובן שזה לא יעבוד לכולם. ואני זוכר שבאיזשהו רגע הרגשתי כזה לא נעים בבטן, הרמתי את הראש וקלטתי שכולם בתרגיל שהוא נתן, עושים את אותו תרגיל חשיבה, איך אנחנו נגרום לעוד אנשים להיות זומבים, אוקיי? שוב, אף אחד לא קרא לזה שם זומבים, וכן, היה שם מישהו אחד עם אפליקציה של דיאטה או ספורט או משהו כאילו שהוא בריא, אבל כל השאר זה היה זבל כמו מה שלי היה, כאילו, עוד תשחקו במשחקים, תשחקו בווידאו, אם תראו זה, אל תעשו את הטלפון, תעשו תאונה, והם כולם ככה רוצים, כאילו, זה היה לי, הרגשתי פתאום נורא. עכשיו, למה הרגשתי נורא? כי אני בעצמי,
הייתי ממש ממש מכור לטלפון שלי, וזה הסיפור על ההתמכרות, שאגב, גם היא קרתה לא כל כך במקרה. אני הייתי קצת יותר היפסטר פעם, אז היה לי נוקיה מלא שנים, לא הסכמתי לעבור לסמארטפון. והחבר'ה בחברה אמרו לי, תקשיב, אתה מפתח לנו את האפליקציה, אתה חייב כבר להשיג סמארטפון. אז הצלחתי שנתיים כאילו להחזיק, כל הזמן הייתי לוקח את הטלפון שלהם בשביל הבדיקות, מחזיר להם וחוזר לנוקיה שלי, וכאילו, יש לי נוקיה עם סנייק, אני לא אעשה את זה. ואז הם קנו לי פשוט סמארטפון, והתאהבתי בזה, והתמכרתי בזה, ומאז הם לא דיברו איתי, כאילו, כל הזמן רק הייתי משחק בכל מיני דברים. ומכיוון שהבנתי כמה שאני מכור, אז הבנתי גם שאנשים אחרים הם קצת מכורים. זה היה בסביבות 2013, ואז לא נהגו לקרוא לסמארטפון אדיקשן, אדיקשן, כי כאילו אדיקשן זה מילה נוראית, וזה שמור לאלכוהול וסיגריות וזה, אבל אדיקשן יש לה כל מיני הגדרות מאוד מאוד מסודרות בפסיכולוגיה ובפיזיולוגיה וכו', וזה שזה פעולה שגורמת לפלז'ר, אבל היא גם יכולה להשפיע באיזשהו שלב על relationships, work, health וself growth. שזה נכון לכל כל הדברים האלה נכונים בהתמכרות לסמארטפון, אז אני לא אספר לכם את כל הסיפור, אבל מה שקרה זה שמאותה סדנה עברתי לצד השני, אני כאילו חזרתי בתשובה או בשאלה, והקמתי יוזמה מאוד מאוד גדולה שנקראת Undigitize Me, שמעוררת מודעות להתמכרות לסמארטפונים. והיוזמה הזאת הלכה רחוק, הוצאנו ספר ילדים, ואנחנו עושים פעם בשנה יום unplugging, שאנחנו עוזרים לאנשים יום אחד להיות בלי הטלפון, כולל ברים ומועדונים בתל אביב ובתי קפה, וכולם נכנסים לשם בלי הטלפון, וזה מקסים, ובעצם גם זה היה סוג של סרנדיפיטי, כי מה שקרה לי באותו וורקשופ יכל לא לקרות, אם הייתי באותו יום מרגיש קצת אחרת, אולי פשוט הייתי קצת יותר, אני לא יודע, הרגשתי אחרת, אבל מתוך זה שהייתי מאוד מאוד מכור, הצלחתי לצאת החוצה ולהוציא לעולם את הבשורה הזאת, שמאז אגב, היום כבר יש איזה 14,000 פרויקטים כאלה של נגד התמכרות לסמארטפונים. אנחנו אגב חס וחלילה נגד הסמארטפון, אני בעד הסמארטפון, זה באמת אחלה מכשיר, אלא רק נגד ההתמכרות, אוקיי? זאת אומרת, אני הבוס ולא הוא הבוס שלי. אני רק רוצה להראות לכם איזשהו, שני סרטונים מאוד נחמדים, שאגב אחראי אליהם טל אלמוג, שהוא לא ידע שאני אציין את שמו פה, אז יום אחד שהוא יעשה Creative Mornings, הוא לא יראה לכם את הסרטונים האלה, כי כבר הראיתי אותם. אבל הסרטונים האלה, אפרופו Creative Morning ואפרופו Serendipity, לפעמים כשאתה עושה פרויקט כזה, כמו פרויקט כזה של איזושהי עמותה או פרויקט מודעות, ואתה עושה קמפיינים, אז יש שם הרבה מקום להרבה אנשים יצירתיים להפגין את היצירתיות שלהם, שזה דבר מאוד מאוד נחמד. כי מעבר לזה שהם מאמינים במסר שאתה רוצה להעביר, אנחנו גם רוצים לממש את עצמנו. ואני חושב שהמיקס הזה של לעשות מה שאנחנו מאמינים בו וגם לממש את עצמנו, זה מיקס מאוד מאוד כיפי. אז בוא נראה רגע את אחד הסרטונים. עד 20,000 שקלים בפריסת צ'קים. לעשרה, הקש אחת. אחת. אוסנת. היי חברים, מזכירה הערב פיטר פן, חוגג 30, מסיבת הפתעה בשבע, לא לגלות! היי,
150 הרוגים בהתרסקות מטוס במלזיה. חילוץ הגופות הופסק לנוכח תנאי מזג האוויר הקשים. איך לשפר את חיי האהבה בחמישה צעדים פשוטים? לייק. ששבוע הבא. ששבוע הבא. אני לא מגיע לישיבה. אני לא מגיע לישיבה. אני בגיאורגיה. אני באורגיה. בעיות שינה? דוקטור סליפ, שינה כמו שלא חלמתם. לעשרה... תוכל! שאחראים על זה שי, שהוא בטח לא פה, ומיצי טל, ועוד כל המתנדבים שהשתתפו בדברים האלה. רגע, אני מחזיר את המצגת שלי. זה? יו. אוקיי. אז מה שרציתי להגיד זה שוב הקטע של פרויקטים שאתם עושים מהצד, לפעמים זה המקומות הכי נהדרים לממש בהם את הקריאטיביות שלכם. והרבה אנשים נהדרים סמכו מלהיות ניצבים ולהיות עורכים ולהיות צלמים ולהיות לעשות קריאייטיב. הסיפור הזה מדבר על איך וודקה הציל אותי מהתקף חרדה לפני 5,000 איש. אז בגלל הפרויקט הזה של הדיגיטייז, הוא די הצליח ברמה בינלאומית. הגיעו מלא תמונות מחול של אנשים שמצלמים את עצמם בלי הטלפון, היה קמפיין די גדול. באיזשהו שלב הזמינו אותי לדבר בטדיקס בולגריה, שזה לפני 5,000 איש. זה טדיקס ענק, כאילו, מאוד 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 מרגש. עכשיו, גם הסיפור הזה שהזמינו אותי לדבר שם הוא סוג של סרנדיפיטי. מי שהיה אמור לדבר שם זה אתגר קרת. אתגר קרת הבריז שבוע לפני, כי היה לו איזשהו משהו עם אשתו, שהם נסעו ללוס אנג'לס, לטקס פרסים של שירה גפן, נכון? אז בקיצור הוא הבריז, ואיכשהו הם מצאו אותי. עכשיו אני, כשהם מצאו אותי, כמובן שהם רק אמרו לי, זה תל, בטח, בטח. אבל יש לך שבוע, וזה באנגלית, ואתה חייב לדעת הכל בעל פה, וגם כשאתה מדבר על התמכרות לסמארטפון, אתה לא יכול להגיד דברים כלליים כמו, נכון תמיד שאתם במיטה, אתם קמים ואתם ככה חצי שעה עושים וואטסאפי? לא, אתה צריך להביא לנו מלא מאמרים עכשיו, את המאמרים האלה כבר הכרתי, היה לי את כל המחקר, אבל לזכור באנגלית שדוקטור קירפרום from Berkeley University, אתם יודעים, זה כזה משפט מאוד מאוד ארוך של איזה ניסוי עשה, ובסוף, אם הקהל לא נרדם, אז אתה אומר, מה יצא לו בניסוי, זה מאוד קשה ומפחיד לזכור באנגלית. ולפני אירועי TED יש צוות שלם שעוזר 3 חודשים להכין את האנשים להרצאה. לי היה שבוע, וגם לא היה לי שבוע חופשי, היה לי שבוע שבו הייתי בעבודה, בכלל נסעתי לוורשה לעשות איזשהו משהו. אז בבוקר של ההרצאה, בדרך מהמלון לזה בית האופרה הגדול שלהם, הייתי שם לילה קודם לראות את המקום, כדי שחרדה תיבנה. בדרך לשם ממש רעדו לי הרגליים. עכשיו, כמו שאתם רואים, אני די נינוח על במה, כי אני רגיל לדבר על במה וזה בסדר. אבל דבר אחד זה לדבר על במה, דבר אחר זה שיש מאחוריך לוגו ענק, אדום, עם 3 אותיות, ויש לפניך 5,000 איש, שחצי מהם יהיו עם אוזניות עם סימולטניות, כי הם לא טובים באנגלית. אז גם אם יש לך איזושהי בדיחה, הקהל צוחק, וחצי דקה אחרי זה חצי אחר של הקהל צוחק. בקיצור, הלכתי לשם כחוק, וזו הליכה של 7 דקות, ובאמצע מתחילות לראות לי הרגליים ממש ככה, ואני לא יודע מה אני עושה. והתיישבתי על ספסל, והחלטתי שאני עושה מדיטציה, זה לא עבד, ולא הבנתי איך לצאת מזה. עכשיו הייתי הדובר הראשון או השני, וגם רציתי ליהנות, כאילו זה יום מאוד מרגש, זה יום מאוד כיפי, רציתי להיות שם כל היום, לא רציתי לבוא איזה שעתיים אחרי חיוור. לא היה לי, לא שיש לי תרופות נגד חרדה, אבל גם לא היו לי, וגם לא ידעתי איפה להשיג. בולגריה זה לא מקום כל כך מערבי כמו תל אביב. ובסוף אני הבנתי משהו אחד, שהוא קצת הוציא אותי מהחרדה, וזו הייתה פשוט מחשבה אחת. והמחשבה הזאת הייתה שאנשים שבאים לראות הרצאת TED, הם כל כך סאקרים של המותג, בדיוק כמוני, שזה בכלל משנה מה אתה תעשה על הבמה, הם יגידו,
ואז שימם לי, אז ישבתי על הספה והקמתי עמותה לארנבים, זה וואו, וואו, זה מדהים זה. ברגע שהבנתי את זה, היה לי הרבה יותר קל, הצלחתי לקום, המשכתי לרעוד, ואז קלטתי שאנחנו בבולגריה. מה זה אומר שאתה בבולגריה? אז פה יש חסות, כאילו קפה נחת וויקס וזה. מי החסות לטט בבולגריה? וודקה אבסולוט. אז אחרי שתי כוסות וודקה, זה היה מאוד מאוד קל לעשות את זה. זה היה נחמד. עכשיו... זה היה העולם? מה? כן, זה העולם, יש פה מין כאלה. פה יש איזה יציע מטורף. זה... מאוד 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 מרגש. יש את זה ביוטיוב, אם אתם רוצים לשמוע אותי מגמגם באנגלית, אז יש את זה ביוטיוב. גם שם הרציתי על הדיגיטייז, והנה עוד הוכחה לזה שאני לא שונא סמארטפונים, כי גם בסמארטפונים יש סרנדיפיטי ממש ממש כיפי, שזה האוטו-קורקט. אני קצת סאקר של האוטו-קורקט, אני יכול לראות את זה ימים ארוכים, אני הולך ואני קורא כל מיני דברים כאלה. מישהו מתישהו סיפר לי שחלקם... מומצאים, וממש לא אכפת לי. אני לא יודע איזה הספקתם לקרוא, אבל יש אתרים שלמים רק של הדבר הזה, אני מאוד מאוד ממליץ לכם. אוטו-קורקט זה באמת דבר נפלא, וכשקורא לכם פדיחה עם האוטו-קורקט בטלפון, אני קורא לכם לא לתקן את זה, תשלחו את זה ככה. אז לא יבינו אתכם רגע, בסדר, גם ככה לא יודעים מה אתם רוצים. אנשים לא מבינים אחד את השני למרות שאנחנו בזה. אז הסיפור האחרון שלי זה איך הניו-סקול נולד בגלל סקס מהצד. אז אתם זוכרים את הסטארט-אפ ההוא שבו רציתי שאנשים יהיו מכורים לטלפון ואז הבנתי שאני לא רוצה. בכל אופן, אנחנו גייסנו כסף עם משקיעים ואז עשינו גיוס שני קטן, הגיוס השלישי לא הצלחנו לגייס. ניסינו וניסינו וניסינו ולא הצלחנו ומדי שנגמר לנו הכסף. אז כשמתחיל להיגמר הכסף, מה שעושים היזמים זה הם אומרים טוב, למתכנתים ולמעצבים ולחבר'ה נמשיך לשלם, אנחנו היזמים לא ניקח כסף הביתה. אז זה בסדר, שזה חודש, שזה חודשיים, שזה שלושה, שזה כבר עובר את החצי שנה, אתה אומר, טוב, אני חייב להביא כסף הביתה. אז מה שעשיתי, זה בלית ברירה ניסיתי להבין איך אני יכול להביא כסף. ואיזשהו חבר שלי שאל אותי אם אני יכול להרים אתר בשביל איזשהו לקוח שלו. ואמרתי לו, הם משלמים? אני מחפש עבודה. אז הוא אמר לי, מה מחפש עבודה? יש לך סטארט-אפ, חשבנו שאתה חי את החלום. אמרתי לו, אף פעם מה שנראה כמו חלום זה לא חלום, אני ממש חפש עבודה, אני צריך לעבוד בלילה, אני צריך לעבוד בסוף שבוע, מה שאתה יכול להשיג לי זה טוב. הוא אמר מצוין, זה לקוח אמריקאי, יש להם יותר כסף והם גם משלמים בדולרים. כשהם שילמו בסוף זה היה נכון. וככה התחלתי להיות פרילנסר בלילות ובשבתות, בלית ברירה התחלתי לעשות יותר ויותר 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 עבודות פרילנס. וגם ביום עצמו, במשך איזה 14-16 שעות, לתכנת בסטארט-אפ. בסופו של דבר הסטארט-אפ נסגר, סיפור אחר לגמרי, ואז הייתי תקוע בלי עבודה, חזרתי להיות השם המקביל של יזמים, שזה מובטלים, מי שלא יודע, יזמים הם זה הדבר הכי קרוב שיש למובטלים, ובעצם הייתי תקוע. אז הצלה הראשונה שהייתה לי, זה שכבר ידעתי להיות פרילנסר, וכבר היו לי כמה לקוחות, וכבר התחיל להיות לי קצת איזשהו מוניטין. הדבר השני הוא שבהיותי פרילנסר, שמתי לב למשהו מאוד מאוד מובהק. כל הזמן דיברתי עם חברים שלי, מי שעורך וידאו, ומי שעושה אתרים, ומי שמעצב, כל מיני חברים שהם פרילנסרים עצמאים, איך הם עושים, ומה הם עושים, ומה שיעזרו לי. פתאום קלטתי שבעבודה עצמה, אני לא כזה טוב, כי אני יחסית בין מתחיל לבינוני. אבל בכל הסיפור הזה של הניהול לקוחות והתמחור וכל הדברים האלה אני ממש טוב. מסתבר שאני ממש טוב בהם בגלל כישורים אחרים שהיו לי מלפני זה, כאילו עוד מהתקופה שהייתי בניהול פרויקטים בהייטק או בפרודקט מנג'ר בהייטק. ידעתי מה זה לוחות זמנים ומה זה מיילסטונס ומה זה לדלבר בזמן ומה זה להוציא משהו מהר ומה זה לעשות דברים בגרסאות. והדברים האלה עזרו לי לעבוד מצוין מול הלקוחות. בעוד אחרים היו הרבה יותר מוכשרים ממני, אבל הם רק רבו עם לקוחות, או שהם לא ידעו איך לבקש כסף וכו' וכו'. ואז פגשתי את רן סגל, מדהים, הוא דיבר אגב ב-CreativeMornings בירושלים נראה לי, שותף שלי היום, ואת אייל שהיה המתכנת שלי בסטארט-אפ הקודם, והחלטנו להקים את הניו-סקול. והניו-סקול נולד לעזור לעצמאים, להבין איך לעשות את כל הדברים האלה שהם לא הקראפט, אלא התמחור והדברים האלה. אז גם הניו-סקול נולד מתוך איזשהו סוג כזה של סרנדיפיטי. אז עכשיו,
תשמעו, יש לי עוד מלא סיפורים של סרנדיפיטי שאין לנו כל כך זמן לספר אותם, כמו איך כמעט ופספסתי את מי שהיום אשתי, איך הספר שכתבתי נולד בגלל התערבות בין שיקורים, שאני לא הייתי אחד מהם, איך נולדתי לאמא ג'ינג'ית ואני נראה תימני, סיפור אמיתי, איך כמעט הייתי קבור בהייטק עד היום, איך חתולים הפכו למיתוג שלי למרות שאני שונא חתולים, ועוד כל מיני סיפורים כאלה, אבל בעצם מה שאני רוצה להגיד זה את הדבר הבא. יש כל מיני דרכים להסתכל על סרנדיפיטי, אבל המסקנה הכי חשובה שלי מכל הדברים שעברתי בחיים שלי, זה שהעניין הוא לא מה אתם עושים כשהמזל דופק לכם בדלת, כי כשהוא דופק בדלת זה די קל, מה עושים? מסתערים עליו ושותים ממנו את המיץ ולא נותנים לו ללכת. העניין זה מה אתם עושים כשהוא לא בסביבה, ובעצם כל הסיפורים האלה שלי קרו לא כי קרה לי איזשהו מזל, אלא כי כשהמזל לא היה בסביבה, המשכתי לעשות כל מיני דברים אחרים ולעבוד מאוד מאוד קשה, ומרוב הדברים האלה שעל חלקם לא סיפרתי היום, לא יצא כלום. אז המסר שלי אליכם היום זה בעצם להמשיך לעשות את העבודה הקשה שאתם עושים, ולהמשיך לעשות פרויקטי צעד, ולהמשיך לעבוד על כל מיני דברים שלא קשורים בדיוק לדבר שהוא רק הפרנסה, או רק הבוס שלכם, או רק הזה. ואז כשהמזל יבוא לדלת, יש יותר סיכוי טוב שהוא יבוא לדלת שלכם. זהו, תודה רבה.